Soito, אנחנו מתחילים בשורה השלישית מלמעלה, היבאי אלוהו עוברת על דת. מה שאומר שהיא עוברת על דת יהודית, שאינה צנועה, יוצאה וראשה פרוע וטובה בשוק ומדברת עם כל אדם, שהגמרא אמרה על זה בפרק המדיר בכתובות, שיוצאה ולא כתובה. <laughs> אז אנחנו שואלים, היבאי אלוהו עוברת על דת, צריכה התראה להפסידה כתובתה? צריכים להתרות בה? רש"י אומר שמא תחזור, ואם תחזור לא תפסיד כתובתה, או אינה צריכה, שגם בלי ההתראה היא תפסיד את הכתובה. מי אמרינן כיוון דוברת על דתי לא באי ההתראה באיה התראה. עודילמא תבאיה התראה דהי ידרה ותהדר בה. <laughs> תושמע, אמרנו במשנה שלנו, הרוסה ושומרת יבם לא שותות ולא נוטלות כתובה. אז מה אנחנו למדים מכאן? מישתהו דלא מיעודו לא שתיה. אי אפשר להשקוט אותה, אבל הכינויה, את עצם ההתראה שהוא כינה והתראה בה, מקנא לה. בשביל מה? למאי? היא? להפסידה כתובתה. אז מה שמע מכאן? שאם הוא לא היה מקנא לה, היינו הוא לא היה מטרבה, היא לא הייתה מפסידה את הכתובה. אמר רבייה, לא זה לא ראייה. יכול להיות שהסיבה שהוא מקנא לה זה לאוסרה עליו שהוא שוב לא יכול להיות, הוא לא יוכל לשאת אותה. רב פופה אמר להשקותה כשהיא נשואה. יש נפקמינה שאם הוא קינא לה ואחר כך היא התחתנה, אחר כך הוא נשא אותה והיא נסתרה עם אותו אדם, אז הוא יוכל להשקות אותה. כי לתמיה אין מקנין לארוסה להשקותה כשהיא ארוסה, אבל מקנין לארוסה להשקותה שאם היא תיסתר עם אותו אדם, הוא יוכל להשקות אותה כשהיא נשואה. <laughs> או מערובת <את> תושמה, אלמנה <laughs> לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן וגדיעות ממזרת ומתנה לישראל, בת ישראל הנתינו לממזר. אמרנו עליהם במשנה, שלא שותות ולא נוטלות כתובה. משמע מישתהו דולושתיה. הכינוי המקנא להו, בשביל מה הוא מתרה? בשביל מה הוא מקנא להם? ולמה היא לאוסרן עליו? כמו שתירצנו בחלק הקודם, הוא אסירן וקיימן, הן כבר אסורות עליו, בגלל לאו דאורייתא. אלא לאו, הסיבה שהוא מקנא להם, להפסידן כתובתן. נוכיח מכאן שבלי התראה אי אפשר להפסיד כתובה. <laughs> אמר רבי דמיד הזכרת, לא. הוא צריך לקנא כדי לאוסרן לבועל כבת. דתנן, כשם שאסורה אותה האישה עשתה לבעל, כך אסורה לבועל. זאת אומרת, אם הכהן הגדול הזה גרש את אשתו האלמנה, יהיה אסור לה להתחתן עם אותו בועל שבעלה קינא לה לא להיסטר איתו, אם היא נסתרה איתו. טוב, או מהפכנים למסורי תושמא. אמרנו גם במשנה שלנו, ואלו שבית דין מקנין להן, מי שנתחרש בעלה או נשתתה או שהיה חבוש בבית האסורים ולא להשקות תעבור אלא לפוסלה מכתובתה. מפורש כתוב כאן במשנה שאם לא יקנו לה זאת אומרת אם לא יתרו בה היא לא תפסיד את הכתובה. שמע מינא בה היא שמע מינא. זאת ההוכחה שהביא רבי חנינא מסורה. רשות הגמרא ולמה המוראים הראשונים שהביאו את הראיות הראשונות <laughs> רובן וכולו מאיתם אלוה עמרי מהל, למה הם לא הביאו ראייה מהסיום שלה, מהקטע הזה האחרון במשנה. אומרת הגמרא, כי הם סוברים שזה לא ראייה, למה? דיל משעייני עתם, דלית לאמתא דבעל כלל. אישה שבעלה כאילו חירש, או נשתתה, או חבוש בבית הסורים, אין לה בכלל בעל, היא לא תפסיד כתובה בלי התראה. לכן צריך להתרות בה. אבל אישה רגילה שהיא יראה מבעלה, היא יכול להיות שגם בלי התראה היא תפסיד את הכתובה. היא היה להוא. ספק הבא, עוברת על דת ורצה באה לקיימה. מקיימה או אינו מקיימה? ויאמרינן בקפידא דבעל תא לה רחמון ואו לא קפיד. או דילמה כיוון דקפיד, כיוון שבדרך כלל דרכו של הבעל להקפיד בזה. אז על כורחו, קפיד. כיוון קפיד? הוא כאילו חייב להיות מקפיד, הוא חייב להוציא אותה. טוב שמע. ואלו שבית דין מקנאים להם מי שנתחרש בעלה או נשתתה, או שהיה חבוש בבית האסורים. והיא אמרת, רצה בעל לקיימה, מקיימה. אז מה? איך בית דין מקנאים להם? עבדי בית דין, מי דדילמל אוניחא לילה בעל? מתרצת על זה הגמרא, סתם בדמילתא כיוון דוברת על דתי, מי נחניך עליה. בדרך כלל אדם רוצה שיתרו בה, באשתו שהיא לא תעבור על דת. איבה היה לו בעל שמחל על כינויו, מתי הוא מחל? רש"י אומר, כרגע הגמרא מבינה שהשל הבן לפני סתירה בין אחרי סתירה. כינויו מחול או אינו מחול? רש"י אומר, גם אם תרצה להגיד שעוברת על דת שרצה לקיימה, מקיימה, אז אולי זה דווקא בלי כינוי. אבל אם כבר היה כינוי, אולי הוא כבר לא יכול למכון. או שהוא כן יכול למכור. מי למכון. ויאמרינן בכינוי דבעל תלע רחמון ובעל המכילי לכינויו. עודין מכיוון דקן אלי מקור אלא מצי מכילי. תושמע. שקראנו ואילו שבית דין מקנין להם היא שנתחרש בעלה או נשתתה או שהיה חבוש בבית הסורי. והיא אמרת בעל שמחל על כינויו כינויו מחול. מה, אבדינא מידי דעתי בעל מכיל לי? אולי הבעל ימחול. עונה על זה הגמרא סתם ידיה בלתי, אדם מסכים על דעת בית דין. אנחנו סומכים על דעתו, למה פתאום שהוא ימחול? תושמעו מוסרים לו שני תלמידי חכמים שמא יבוא עליה בדרך. מה הבעיה? והיא אמרת, בעל שמחל על כינויו כינויון מחול, לכי ליה לכינוייה ולבעול, אדרבה, הוא יכול למחול. עונה גמרא, לא, זה לא ראייה. אין לו הוכנה מיכולת שבאמת הוא יכול למחול. והראייה, מה ישנה תמידי חכמים? למה לא מוסרים לו עמי הארץ? מה, אי אפשר להגיד לו, תדע לך, אסור לך לבוא עליה בדרך? למה דווקא תמידי חכמים? אלא מה? דגמירא דיבאי למי ועל אמרי לה בשמם לבעול ככה. אכליה לכינויוך. והוא בעלה, קודם כל, תמחול על הכינוי. אז אדרבה, אתה יכול עוד להוכיח לא מכאן שאפשר למחול. אז מה? תושמא. דאמר רבי אשיה שלושה דברים סך לזעירה מאנשי ירושלים. בעל שמחל על כינויו, <coughs> כינויו מחול. וזקן ממראה שהוא הימרה בבית דין הגדול, שהמיטה שלו בחנק, שרצו בית דין למחול, לא מוכלים לו. ובן סורר ומורה שרצו אבי ואימו למחול לו כתוב תפסו בו אבי ואימו אם הם רוצים למחול לו מוכלים לו וכשבאתי אצל חבריי שבדרום על שניים הודו לי ועל זקן ממרה לא הודו לי הם סוברים שבזקן ממרה אסור לבית דין למחול לו למה? שלא ירבו מחלוקות בישראל שמע מן הבעל שמחל על כינויו כינויו מחון שמע מן טוב, אחרי שאמרנו שבעל שמחל על קניון מחול. פליגה ברבה חבר אבין, אחד אמר קודם סתירה מחול. אבל לאחר סתירה, כבר אי אפשר, אינו מחול. אחד אמר לאחר סתירה, נמי מחול. ומסכם את הגמרא מסתברא כמאן דאמר אינו מחול. איך? ממה, אם ממין בדקומהדרי לרבנן לרבי יוסי דתניא. רבי יוסי אומר, לא צריכים לשנוח שני תמידי חכמים איתם בדרך. בעל נאמן עליה. להגיד שהוא לא בא עליה בדרך מקל וחומר. ומה נידה שהיא בכרת, בא לה נאמן עליה ומותר לו להתייחד איתה, סוטה שהיא רק באיסור לה לא כל שכן שמותר לו להתייחד איתה. אמרו לו לא, לא, זה לא דומה, אם אמרת בנידה שכן יש לה היתר, אז מה שנקרא זה פת בסלון. תאמר בסוטה שאין לה היתר? עד כאן אמרו רבנן לרב יוסף. עכשיו היא אמרת לאחר סתירה מחולה, אז גם פה יש היתר, משכחת לה יש לה היתר, דהי היא מכיל לכינוי אהי אלא מוכח מכאן אלא שמע מינה לאחר סתירה אינו מחול, שמע מינה. ולכן חכמים אומרים שצריכים לשלוח איתו שני תלמידי חכמים בדרך. אמרנו במשנה מתו בעליהם עד מת שלא שתו, אז בית שמאי אומרים שהם נוטלות כתובה. ובית צילון אומרים שלא. מה הוויכוח ומה יקום מפלגי? הרי יש פה ספק אם האישה זינתה או לא. אם היא זינתה לא מגיעה לה כתובה. בית שמאי סברי שטרה עומד לגבות כגבוי ד. אז לכן זה נחשב שהאישה מוחזקת בשטר. היא כבר כאילו בוודאי חייבים לה. עכשיו, הם רוצים לטעון, היורשים של הבעל שהיא זינתה, הם מוציאים, הם מוציאים ממנה, עליהם להביא ראייה שהיא זינתה. לא הביאו ראייה, תכבד את הכתובה. לעומת זה בית הילס אבו שטר העומד לגבות לאו כגבוי דני. אז אם כן יורשי הבעל מוחזקים בכתובה. אם היא רוצה להוציא, היא צריכה להוכיח שהיא לא זינתה. מעוברת חברו וכולי, אז דיברנו שמה, המשנה הביאה מחלוקת ב... העילונית וזקנה ושאינה ראויה לילד. אז תנקמה אמר לא נוטלות כתובה ולא שתות, כיוון שהוא חייב לגרש אותם כדי שהוא יישא אישה ויהיה לו פריה ורבייה. הבלזר אומר לו, יכול הוא לשא אישה אחרת ולבד... ולפרוט ולרבות אימנה. אז אומר הרב נחמן אומר רב בר מחלוקת בהכרה וזקנה, אבל עילונית, דברי הכל לא שותה ולא נוטלת כתובתה. למה? מה היא שונה? שנאמר וניקתה ונזרעה זרע. מי שדרכה להזריע, יצאה זו שאין דרכה להזריע. הכרה וזקנה, הכרה זה הכרה על ידי מכה. <laughs> הם... ברות, הם היו, מי הם הם במין שהוא בר הריון. אבל העילונית היא לקויה מבטן אימה. היא אישה כזאת, בכלל לא ראויה להשקות אותה במעיסותה. ולכן גם אפילו רב לזור יודע. אנחנו נעמוד כאן, עד כאן דף חופן.